עכשיו את עושה. אבל היא צריכה ללכת תחילה, מה אכפת לנו מהסיפורים? שבאדם רעב, אומר, תקשיב, יש לך אוכל לתת לי? אתה יודע, תצפתתי, ראיתי שאתה נותן ככה, ואני אומר, מה אכפת לנו מהסיפורים? תגיד, תקשיב, אני רוצה ככה וככה, אתה חושב שאתה יכול לתת לי כן או לא? מה זה משנה כל הסיפורים מסביב? מה את חושבת? זה נקרא עבודת מודעות. תהיה מודע, מה אני רוצה? באתי לפה לספר סיפורים, באתי לפה לתצפת. מה את רוצה? תחשבי טוב. אני אשאל את זה במילים אחרות. אני יכול לתת לך הכל, אבל בתנאי. זה בדיוק מה שאני רוצה, את הכל. אבל בתנאי. אני אתן לך את הכל כפול שלוש. אבל בתנאי אחד. שאת מתחייבת שאם תקבלי את זה, את לא מבוקשת יותר שום דבר מאף אחד. כאילו את אומרת, אני לא רוצה יותר כלום. תגידי לי מה את רוצה שאם אני אתן לך אותו, אני יכול לתת לך הכל. תגידי לי מה, אבל... את מתחייבת, עכשיו, לעצמך, אם אתה נותן לי את זה, אני לא רוצה לשנות המציאות בפיפס, כאילו, אני לא משנה בתזוזה, כאילו יש לי דעת אדמה, לא משנה, נשאר במקום, okay. לא משנה שום דבר. אוקיי, תן לי ביטול רצון. ולא תרצי לשנות את זה? ביטול רצון, איך אני ארצה משהו? תתפלי. את, לפי ההיסטוריה שלך, כבר היה לך בהתחלה, לא היה לך רצון בהתחלה, והנה, ביטלת גם את הביטול רצון, וגם ממנו עשית עוד רצון. את רוצה לבטל את הרצון? למה את רוצה? מה זה רצון? את באמת רוצה לבטל את הרצון? זה באמת, את באמת רוצה את זה? בגלל השאלה הטריקית שלך, אז אני אתן לך ככה, אבל לא, זה לא מה שאני רוצה. יפה, אז מה את רוצה? תקשיבי, תקשיבי. אם אחרי שניתן לך את מה שאת רוצה, תמשיכי לרצות, אז אני לא יודע אם אפשר להגיד את זה שזה מה שאת יודע, מה אני באמת רוצה? לצל, אבל אם תיתן לי עדיין לרצות דברים, אז אני לא באמת רוצה את זה. כאילו, אני רוצה את זה, אבל זה לא פתר לי את הבעיות. נכון? אין לי בעיות. יש לך רצונות. שאיפות, מטרות, אותו דבר. יש פה שאלה. יש לי... אתה תמתין בזמן אחר. יש לי בעיקר רצון אחד. בעיקר? בעיקר. עם הסתייגות, יש לי רצון אחד, אבל זה בעיקר. שאר הרצונות, אתה יודע, אני קראתי על הרצונות בספר. להיות כאלה. וככה, היה לי איזשהו דימוי, בדקתי את הרצונות שלי, והיה לי איזשהו דימוי, כמו זיקוקי דימוי. אתה יודע, שיש כאלה מרקיעים ככה למעלה, מתנפצים בו. בואי נתקדם בסיפור. איך שהתחילה להגיד, קראתי בספר, ראיתי שהיא עוברת לשלב הסיפורים, עכשיו היא גרבה לזיקוקי דימוי, אבל בואי נזרוע אותה. היא קוראה לזיקוקי דימוי, זה כבר לא מספיק זיקוקי דימוי, כבר יש כאלה, כבר עכשיו מפתחים את הסיפור. דברי, מה את רוצה? אני בן אדם שאוהב להפסיד דברים חשובים. עד כדי כך שאמרת אני מוכן להפסיד הכל, ואז קיבלתי את הדבר הכי חשוב. נכון. יפה. זה מה שאני רוצה. רק את זה, גם את זה, בעיקר את זה. בעיקר את זה. מה עוד את רוצה? זה מה שאני רוצה. מה עוד את רוצה? זה מה שאני רוצה. זה. רק. לוותר על הכל. את רוצה לוותר על הכל? כן. למה את רוצה לוותר על הכל? כי אני רוצה לוותר על הכל. למה? אני רוצה לקבל את הדבר הכי שאולי. זה ייתן לך, מה שאם תוותרי על הכל? מה זה ייתן לך? זה ייתן את הכל. אם תוותרי על הכל, את לא יכולה לקבל את הכל כי ויתרת עליו. אני אקבל יותר טוב. לא, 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 תקשיבי, תקשיבי, טוב, טוב, תקשיבי, תקשיבי. אם את מוותרת על הכל... מה היא רוצה? תקשיבי. אם את מוותרת על הכל, כשאני שואלת למה, היא בעצם אומרת מה היא רוצה. לא, זה לא דבר. תקשיבי, אם את מוותרת על הכל, אי אפשר יותר לתת לך שום דבר. תקשיב טוב טוב, לא משנה מה יתנו לך, את לא תוכלי ליהנות מזה. אני מוותרת על הכל, אוקיי? מה זה איתן? אז אתה לא צריך לתת לי אחרי זה. לא, מה לך זה איתן? תראי, אנחנו בודקים את הרצינות של המבקשים. עושים בדיקה, לא רק כמה רצינות. אנחנו עושים תחקור, תשאול. מה זה איתן לך? את רוצה לוותר על הכל? כן. למה לך לוותר על הכל? תגיד, אני רוצה לוותר על הבעיות, למה לוותר על הכל? לא, לא, על הכל. הכל? גם על הדברים הטובים? הכל, כל דבר ש... גם על הדברים הטובים את רוצה לוותר? על הבריאות שלך את רוצה לוותר? לא. אני רוצה לוותר על הכל, על הכל. בשנייה, על הבריאות שלך. על הכל. מה? אתה שם אני מתה בראש, אני מתה על הכל. אתה יכול? אני לא רוצה. אוקיי, לא רוצה, סלמה. לא בסדר. כי הוא אומר, אם אני אבטר על הכל, אני יודע לייצר עוד משהו, אבל אם הוא יבטר, הוא גם לא ירצה את זה. אבל לא משנה, זה כבר סיפור אחר, אנחנו רואים את הסיפור.
אוקיי, מה איתך? אבל אני אמרתי לא, אני עוד לא מסוגלת יותר לכל זה, בדיוק כמו שאני צריכה לעזור. את רוצה? אז את לא יודעת. מה, איך את אומרת, אני רוצה לוותר על הכל, אבל לא על זה ועל זה? לא, לא, זה לא מבין. אני אומרת שאני רוצה לוותר על הכל. שתעזור לי לרצות לוותר על הכל. עכשיו אתה שאל אותה אותי, עכשיו אתה שואל אותי, את רוצה לוותר על הבריאות? אני אומרת לך לא. אבל אני אומרת שאני רוצה לוותר על הכל. למה לך? אני רוצה להביא אותך, למה את רוצה את זה? זה כבר איתן. את רוצה להגיע... אני יודעת מה יהיה אחר כך. תקשיבי, תקשיבי, אני לא סומך עלייך. זה עניין שלך. תקשיבי, אם זה עניין שלך... מה פתרון להבין את זה? שנייה, שנייה. אם זה עניין שלך, אז תנסי למצוא לצלך פתרונות. את רוצה שאני אגיד לך פתרונות? תספרי לי מה העניין שלך. זה משטר קשוח. את תסבירי מה את רוצה? במוקרט הזה לא. את תסבירי מה את רוצה? ואם אני אחשוב שאת אשת אמת, נשקול. אם לא, גם נשקול, כנראה שלא ניתן. ככה זה עובד. רבי נחמן אמר, יש בעולם הרבה דברים שהלכו לאיבוד. כל אחד הלך לו לאיבוד משהו, והוא אומר שמי שמוצא את עצמו, אחרי שהוא מוצא את עצמו, אז הוא הולך ומחפש בזמנה פנוי את מה שלך לך לאיבוד, את מה שלך לך לאיבוד. אחרי שמצאת מה שלך לך לאיבוד, אז מה נעשה בשאר הזמן? בוא נבדוק מה, הוא הלך לאיבוד, בוא נבדוק, עכשיו אתה הולך, אתה אוסף אצלך, יש לך בבית כזה מחלקה, מה הלך לך לאיבוד, מה נעשה עכשיו? רק לראות, או שאתה הולך גם למלות? לא, עוד פעם. מה אני רוצה למלות? אתה אומר שאתה הולך, כשאתה חושב, אתה מגעת, כאילו... אחרי שאתה מצאת אותו, שמה נמשיך לעשות. בוא נבדוק מה הלך, לא לאיבוד, מה הלך, לא לאיבוד. נו, נחפש עוד דברים. לא, כשאתה הולך... אני תגיד, מסתכל עבור, מה הלך לא לאיבוד? לא שמעת משל. כן, תמשיך. אתה אמרת, מה לא הלך לאיבוד? אתה רק רואה מה הלך לא לאיבוד? לא, אתה גם רוצה או זה... מחפש, מחפש. לא, תגיד, ומצאת מה הלך לאיבוד? שומר בארון. לא מוכיר לך. אני מסביר לך. אני סוף סוף שאלתי שאלה. תסביר את השאלה. אז תסביר את השאלה, תסביר. בוא תגיד לשאלה, הגעת, מצאת את עצמך. לא הגעתי, אם מי שהגיע. הגעת, מצאת את עצמך, וחסרת למשל. כבר אתה אמרת, מה שאני שם, עשית את רבי נחמן, שהוא אמר, אז אתה הולך לחפש מה לאחרים הלך לאיבוד. נכון. עכשיו בוא נגיד, מצאת מה לי הלך לאיבוד, נכון? כן. הסתכלת עליי? אמרתי, זה מה שהלך לאיבוד. אבל רק דבר אחד יכול ללכת לי לאיבוד. בסופו של דבר. כאילו מה הלך לי לאיבוד, האמת, או... מאיפה אתה יודע? להגיע לאיבוד. אתה יודע מה הלך לך לאיבוד? אבל תזרום עם השאלה, אני מייעץ. איזה אישון, באמת. אבל יש לי את הכוח. עד שלא יהיה. מה שאתה רק רואה, אתה רק מזהה מה הלך לו לאיבוד, או גם אתה עוזר לו? אבל זה בדיוק מה שבאתי להגיד. זה בדיוק מה שרצי לי, זה הגיוני שאני גם ממשיך את הסיפור. אז אתה אומר, בזמנך פנוי, מה נעשה? אתה אומר מישהו ברחוב, אומר, מה הלך לו לאיבוד? איפה הוא, למה הוא מחפש? אתה אומר, כנראה לך משהו לאיבוד. כן, בוא נפתח את זה. אתה הולך, אתה יוצא לעולם, אתה אומר, מישהו מתאמץ, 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 אתה אומר, למה הוא מתאמץ כל כך? כנראה שמשהו הלך לו לאיבוד. כי אם כל הזמן כל מה שנותנים לו אומר, אני לא רוצה, אומר, לא רוצה, לא רוצה, כנראה שמשהו הלך לו לאיבוד, אחרת למה הוא לא רוצה שום דבר? אני חייב להבין מה הלך לו לאיבוד. אז יושב, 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 הנה. אני קלטתי שהלך לו לאיבוד X. אז אני מחפש, איפה ה-X הזה? אני אסכן, איפה ה-X? אני מחפש שם. הנה שם הצד, שם מה עושה? לוקח, שם בארון, ורושם זה של X. עכשיו, מה קורה? עכשיו, אתה, אם אתה הלך לך משהו לאיבוד, אם אתה מרגיש שמשהו הלך לך לאיבוד, עכשיו אתה צריך ללכת לזה שמוצאת למחלקת אבדות. אתה הלך למחלקת אבדות, אתה אומר, תקשיב, הלך לי משהו לאיבוד, אני אומר לך, מה הלך לך לאיבוד? אתה אומר, וזה. עכשיו, מה עושים כשמישהו מגיע למחלקת אבדות? בודקים אותו אם הוא שקרן או לא. תן הוכחות, מי אמר, אולי זה לא שלך, תוך מילה. סימנים, נכון, סימנים על החיים. סימנים, נכון, כתוב, עד דראש אחיך אותו, עד שתוודא שהוא לא שקרן. רגע, אבל הוא... אתה צריך לוודא שהוא לא שקרן, זה הבדיקה, האם הוא שקרן או לא שקרן. אם הוא לא שקרן, בוא, כך. אליעד, אם לא... רגע, רגע, אני רוצה לחדד, רגע, בוא נחדד. רגע, אני רוצה להאריך, אתה אומר, קצר. עכשיו, אם אתה לא שקרן, אתה מקבל טיפ. זה כמו נגיד לדוגמה שגנבו לך אופניים. אתה הולך למשטרה, הורים לך את מה גנבו לך, אוקיי, בוא ניקח אותך למחסן, תביא את האישור מה גנבו, ואז נזהה וניכנס ותיתן את הסימנים ותיקח. אבל, יש כזה מה? אבל יש בזה בונוס. אם יתברר שאתה לא שקרן, ושבאמת הלך לך לאיבוד ושזה שלך, אם אתה ניכנס למחסן, קח את מה שאתה רוצה.
רוצה את כל המחסן, קח את כל המחסן. אבל אם אתה שקרן, אבל אם אתה שקרן, גם אם יהיה כתוב שזה שלך לא ייתנו לך. כי אתה לא ראוי לקבל את זה. מה שאתה מקפש, הסיפור, אתה אומר, מה הלך לאיבוד? נקודה, מה הלך משהו אחד לאיבוד? המחסן הגדול. אני דואג למה שהלך אחד לאיבוד. עכשיו בוא נמשיך איתך, אנחנו עושים תחקור. רגע, אבל אם לא באים 180 יום, זה נשאר שלך. מה אני מה לעשות עם זה? אני את שלי מצאתי, אני את שלי מצאתי. עכשיו בוא נתקדם.